שמחים שאתם פה איתנו בחנוכת רחוב משמעותי בפתח תקווה, היום משמעותי במדינה, רחוב אחדות ישראל. כמו שאתם רואים, יש פה את כל חלקי החברה הישראלית, מסמלים את האחדות שכבר חשובה לנו בעת הזאת. רק באחדות נוכל באמת לנצח, לצלוח את כל האתגרים שלנו, וגם לנצח, ובאמת בעזרת השם לראות כולם חוזרים ומשניים, החיילים, החטופים וכולם, שרק טוב לכל עם ישראל. פתיחת הרחוב הזה והקריאה בשם אחדות ישראל, בעצם זה חלק קטן ממה שפתח תקווה עושה למען אחדות בעם, למען החיבור בין המגזרים, בין כולם, למען שלום בינינו. וזה המקום, כמו שראש העיר אמר, אני מאחל להשבת החטופים, בשלום חיילי צה"ל וכל עם ישראל. תודה. פתח תקווה דם המושבות, עיר שמציינת השנה 146 שנים להיווסדה, עיר שהייתה באמת שורשית מכל הבחינות, לכל הרבדים, לכל הגוונים, והיא המשיכה להתפתח ככה. והיום אפשר לראות בפתח תקווה באמת את הכל מהכל. אתם נותנים את הכוח לעם ישראל, למדינת ישראל, לפתח תקווה, באמת להמשיך ולסמל את כל הערכים החשובים שעם ישראל מדורי דורות מניף אותם, של האחדות, של הלכידות, של אהבת הזולת, של הסיוע אחד למען האחר. ובאמת שוב תודה רבה לכם שהגעתם. זה שבאמת אני ממשיך, זה המקום בעת הזאת, שזה ימים שלא פשוטים במדינת ישראל ולעם ישראל. אנחנו עדיין נמצאים במלחמה שנכפתה עלינו מ-7 באוקטובר, שלצערנו רבים וטובים שילמו בחייהם במהלך המלחמה הזאת, אזרחים, חיילים, גיבורים וגיבורות. ואנחנו גם בפתח תקווה לצערנו, גם עשרות רבות של משפחות מהעיר איבדו את יקיריהם במסגרת המלחמה הקשה הזאת. ואנחנו כמובן כעירייה, כחברה, כעיר, מחבקים את המשפחות השכולות, מחזקים אותם, עושים כל מה שאפשר כדי לעזור להם, להנציח את הגיבורים שלנו פה בעיר. ולא שוכחים לרגע את כל החטופים והחטופות שעדיין נמצאים בשבי של ארגון הטרור הרצחני, אלה שבחיים, לצערנו אלה שלא בחיים. וביניהם 3 מתושבי העיר פתח תקווה, ענבר איימן, זיכרונה לברכה, שגופתה עדיין מוחזקת בעזה, ודניאלה גלבוע ועידן שיטיבי, שאזרחים שחיים שם בשבי הנורא. וכולנו באמת בתפילה ובבקשה ובדרישה שבאמת לראות אותם חוזרים להרחק משפחותיהם יחד עם כל החטופים והחטופות כמה שיותר מהר. אנחנו לא שוכחים גם את הפצועים ואת הפצועות ששילמו בגופם, והגופם הגנו על המולדת ועל העם שלנו, ואנחנו גם להם ואת משפחותיהם מחבקים ומסייעים ועוזרים, ובאמת גאים בהם, ובאמת נושאים אותם על נס, באמת כדי לספר את הסיפורים שלהם, את הגבורה שלהם, כדי ששמת ישמשו סמל ודוגמה ומופת לכולנו, וכך אנחנו עושים את זאת. ואצלנו בפתח תקווה, כמו בכל דבר, אנחנו לא ברמת הסיסמאות, אלא ברמת המעשים. והרחוב הזה, רחוב חדש, כמו שאמרתי, שכונות מגורים, אזורי עסקים והייטק, מרכזי בילוי ופנאי, מרכזים רפואיים. מאחורינו יש פה את בית חולים בלינסון ושניידר וגאה, יש לנו פה גם את בית רבקה, בשרון, מרכזים רפואיים הגדולים בארץ. ברחוב הזה, שנמצא בלב כל העוצמה הזו, מרכזי בילוי ופנאי, פארקים, תעשייה, הייטק, רפואה, מגורים,
כל מה שלמעשה תושבים צריכים, ברחוב חדש שפתחנו כדי לחבר על כל הדברים האלה. כשנסעתי פה, כשברחוב התחיל להיות מוכן ואפשרי לנסיעה, אז אמרתי מה הכי נכון לקרוא לו. היה אפשר לקרוא לו המשך רחוב גרינשפן, כי למעשה הוא באמת ממשיך מגרינשפן עד באזל, אבל פתח תקווה אין הרבה כרגע רחובות חדשים, אנחנו פועלים בהרבה דברים אחרים, בשכונה החדשה יהיה, אבל פה עכשיו בעיר הוותיקה אין איזשהו, ובאמת עלה הרעיון לקרוא לרחוב הזה רחוב אחדות ישראל. לא יודע כמה רחובות כאלה יש בארץ, פתח תקווה בטוח אין, ובאמת הנושא הזה שהוא כל כך חשוב בימים האלה, ימים שאנחנו רואים שיש דעות שונות ויש מחלוקות שונות, וזה בסדר, כל דעה היא מכובדת, כל מחשבה היא נכונה מבחינת מי שחושב אותה, וזה בדיוק העניין, לדעת לבוא ולקבל את השני. כל אחד, גם אם אתה חולק על השני, גם אם אתה לא מסכים איתו, גם אם אתה חושב שהוא טועה, אבל באמת בסוף זה לגיטימי, אנחנו בני אדם, התפקיד שלנו לחשוב, אי אפשר להיות רובוטים, אבל לדעת לכבד את הדעה של השני, גם אם אתה לא מסכים לה, לבוא ולחלוק עליה בצורה מכובדת, וזה למעשה באמת האחדות. האחדות שכל כך חיונית גם בשגרה ובטח בימי מלחמה. כי בלי אחדות אי אפשר להגיע לשום דבר. וזה באמת מה שהמטרה של הטקס הזה, של הרחוב הזה, שבאמת היה חשוב, חנכנו הרבה רחובות בעיר, הרבה פארקים, הרבה גינות, אבל פה היה חשוב באמת להביא את כל הפלוקלור הזה שנמצא פה, את כל חלקי החברה בעיר פתח תקווה, מלידה ועד 120, מכל הגוונים, מכל המגזרים, מכל העדות, מכל העוצמה הזאת של פתח תקווה. והעוצמה הזאת, שוב, זה לא כותרת, זה לא סיסמה. העוצמה הזאת מורכבת מכל אחד ואחת מכם. אתם העוצמה של פתח תקווה, אתם העוצמה של מדינת ישראל, אתם העוצמה של החברה שלנו, אתם הכוח להמשיך ולהתגבר על כל השונאים, על כל האויבים, על כל האתגרים, ולצלוח אותם בעוצמה גדולה, כמו שעשינו כל ההיסטוריה, ולהמשיך את שרשרת הדורות של עם ישראל, פה בארץ ישראל, עם כל הערכים החשובים שאנחנו משקפים לכל אומות העולם. אז אני רוצה להודות לכם שבאתם, ואנחנו מאחלים לכם ולבני משפחותיכם ולכל עם ישראל שבאמת שנדע ימים יותר טובים, ימים של שקט ושלווה, ימים שבאמת נוכל להגשים רק את הדברים הטובים, שלא נצטרך להתעסק ברוע אלא רק בטוב. ולאחל לכל אחד ואחד מכם שכל חלומות מכם יתגשמו לטובה, ואנחנו באמת מכל הלב ובכל העוצמה פה למענכם ובשבילכם בכל דבר ועניין, ורק למענכם ורק בשבילכם. אתם הכוח שלנו, אתם האנרגיה שלנו, אתם נותנים לנו את הכוח להמשיך לילות כימים כדי לתת לכם את השירות והמעטפת הכי טובה להגשים את החלומות שלכם כפרט וככלל. שיהיה בשורות טובות, שידע ימים טובים. תודה. עוסקים ביחד לדודים בתוך טובים ועדודים אגרנו נפור נדדו קוראת קווים בסף ידו בין התפילות לנדרים לכל פרדם של הדרים ובעיניה שלי תמיד אמצא את מקומי איזה כביש! איזה נכון! אחלה! אליצור פתח
שולחננו, זה קטן עלינו. כאן ילנה, סן מון, סונצה לונה, רוסיה שואלת. תישארו איתי ונקבל תשובות. תודה על הלייקים ואל תשכחו להירשם לערוץ סן מון, סונצה לונה. עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזור. תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כל